איפה אתה רוצה להיות עוד שנה וחצי, עוד שנתיים, פעם הבאה? בבלוג. בבלוג. זה השאיפת חיים. האמת היא, קודם כל, תודה לך ולעיתון הארץ בכלל שקיים כזה דבר. האמת היא, שמחתי מאוד להיות זה שפותח את הבלוג, אבל אחוריי היו באמת המון צלמים מדהימים. חלק הכרתי, חלק לא הכרתי, וזה הכיף יותר, זה לראות את אלה שאתה לא מכיר, אם זה סגנונות צילום, זה חבר'ה מאוד מאוד צעירים, או חבר'ה שיצרו פה והם לא חיים פה. הבלוג בעצם מביא אליי בלי ש... ולא הייתי מגיע לזה, אני חושב, כמעט בשום דרך אחרת, עבודות של צלמים אחרים בארץ, שיוצרים דברים שלא הכרתי, וזה התפקיד של הבלוג. אני לא צריך לחפש, זה מביא את זה אליי, אני פעם בשבוע, אני אפילו כמעט מחכה לראות מה יהיה הפוסט הבא, ואני חושב שזה ממש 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 חשוב שיש כזה דבר בארץ, ולא יודע למה לא כל הזמן היה, אבל זה מדהים שיש את זה, וכיף לי להיות חלק מזה. ועדיין אני חושב שיש במה לעוד הרבה צלמים מדהימים, כי יש עשייה מדהימה בצילום בארץ, וזה ממש ממש כיף שיש במה לזה.